יופי! הוא קם 6:20, 6:30 גג, כי אחרת אתה לא מספיק לעזור לי עם הקטנצ'יק. אם הוא רוצה לשלם מחיר לא לישון ולקום עדיין באותה שעה. בטח עייף, אה? בעיה שלו, פעם הבא לא ייסע. רון, עשה לה הוא קליט, עשה לה זה לא, כשתפחו המחציות הם תפתחו אותה. מכור. היה לו נקודה. 6-5. הנה השעון של ה-24 הגיע. הום 5. אנחנו 6. יופי. יופי, קח אותו. תוסיף 2. יש 0, אתה לא רואה. יופי. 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 יש! יופי! כן, זה ככה זה. יגאל. זה פסל, אבל הוא התחיל להתבלבל עם